שומן. לא כל מי שיש לו בטן, זה אומר שיש לו דווקא רמות שומן בטני גבוהות. יש כאלה שקוראים לו שומן ויסרלי. בעצם מדובר על השומן שמתרכז במרכז הגוף. שומן יכול גם להתפזר מתחת לאורך כל הגוף, ואז הוא לא ייקרא שומן בטני. כן, אבל צריך להגיד ואנחנו יכולים להגיד גם, ואנחנו חייבים להגיד שיש גם שומנים בדם, הטריגליצרידים, שהם נושא אחר. היום אנחנו הולכים לדבר על השומן שמתרכז פה. לפעמים רואים אותו. יש כאלה שיש להם שרירי בטן חזקים, והוא אפילו לא כל כך ייראה החוצה. אבל מה שבטוח זה שיש לו סכנות רפואיות, ואנחנו נכון. פה רוצים להכיר כמה מהשיטות המרכזיות שיש כדי להילחם בשומן הבטני, ולבדוק גם האם הן אפקטיביות. יש לנו פאנל מכובד לשם כך. איתנו דוקטור ברוריה טל, דיאטנית קלינית וחוקרת כן. של הנושא הזה. שרון מלין, מדריכת... לין. מדריכת כושר ומאמנת לריצות ארוכות, ודוקטור אריק זרצקי, מנהל היחידה למיקרוכירורגיה בבית החולים איכילוב, ובעל רשת למרפאות אסתטיקה. נתחיל איתך, דוקטור טל. אז שומן בטני הוא גנטי, או שזה משהו שאתה גנטי. מפתח? הוא גנטי. אתה יכול לקחת שני אנשים שהם יאכלו אותו דבר בעודף, כמובן תזונה גרועה. אחד יפתח שומן בטני, והשני יפתח שומן בפלג גוף תחתון. זה בהחלט גנטי. מצד שני, אפשר להיות אנשים מאוד רזים, שעדיין יש להם הרבה שומן בטני. נכון. כלומר, זה לא חייב להיות מאכילה עודפת. זה תמיד מאכילה עודפת, וזה תמיד מאכילה לא נכונה. אבל זה תמיד גנטי, כל אחד יש לו את המסלול שלו. עכשיו, מה המשמעות של שומן בטני? שומן בטני הוא שומן דלקתי. הוא יוצר איזושהי השראה דלקתית על הגוף, הוא משפיע על הכבד, הוא משפיע על המוח, הוא משפיע על הלב. יש לו איזשהו תהליך של יצירת דלקת בכל הגוף ויצירת נזק. דוקטור טל, כשאת אומרת דלקת, אנשים בבית עכשיו אומרים, רגע, אז אני אלך לעשות בדיקות דם, אז יראו שיש לי דלקת? בדרך כלל בודקים, זה לא הדלקת שאפשר לראות אותה בכדוריות הלבנות שעושים ספירת דם, אלא בודקים את ה-CRP, את ה-ESR, שזה פקטורים של דלקת. נכון. התחלתם לדבר במושגים שאני לא מבין. כן, נכון. בודקים דברים אחרים, אבל אני צריך להגיד, מי בעצם צריך לשאול את עצמו האם יש לי שומן בטני? זאת אומרת, מתי אתה יודע שיש לך או אין לך? אתה מסתכל בראי ואתה רואה הבטן שטוחה. אפילו אנשים שהם שמנים, אבל יש להם אגן ירחיים רחב, יש להם ישבן גדול, אבל הבטן היא לא במיוחד בולטת, אז אין להם שומן בטני. ואנשים האלה יש להם פחות סיכון לפתח מחלות לב, יתר לחץ דם, סכרת, שומנים בדם. אז רואים אותו? זאת אומרת, זה משהו שממש מרגישים פה כזה כן. כבש אתה כזה? אתה לא צריך להיות רופא, אתה לא צריך ללכת, אתה רואה את זה. עכשיו, מי שיש... חייבים לשים כוכבית, כי היום כשמודל הרזון הוא כל כך קיצוני, אז כל אישה או גבר שיש להם כאן איזה כפל קטן, יש לי שומן בטני, אז יש כלומר, חייבים להגיד שלא כל אחד שיש לו טיפה, זה אומר שהוא בסכנה. כן, יש את האימא תמונה מאחורה, איך שמחזיקה פה את המותן, ויש לה פה איזה חצי אור עודף, אז זה לא שומן בטני, חברים. זה לא הדבר. בואו נרגיע. בואו נדבר רגע על הפתרונות. אנחנו נפנה למי שיושב לידך, לדוקטור זרצקי. שלום לך, בוקר טוב. הקפאת שומן באמת? אפשר להקפיא את... אפשר להקפיא אזורים מסוימים מהגוף, עדיף לא את כולו בבת אחת. כן. זה הטרנד הכי חם בתחום המלחמה בשומן בטני. זה הדבר החם ביותר בתחום. תסביר את התהליך. בעצם הטכנולוגיה נקראת קריוליפוליזיס. זאת אומרת, אנחנו מנצלים את היות תאי השומן רגישים יותר לקור מול תאי הגוף האחרים. ובעצם על ידי המכשיר שנמצא פה לידי, אנחנו יכולים להקפיא אזור ספציפי למינוס 8 מעלות לתקופה של 70 דקות. התהליך שקורה זה נזק לתאי השומן, שהוא סלקטיבי לתאי השומן, זה לא פוגע בתאים אחרים כמו עור או שרירים שנמצאים באזור. תאי השומן האלה הם עוברים בעצם נזק, והגוף יודע לרפא אותם. אז רגע, זה מעלים את הקרס? זה מה שאתה אומר? אתה בא עם קרס לטיפול הזה ואחרי 70 דקות? אז פה בדיוק צריכים להבחין בין שומן בטני שהוא בתוך הבטן, שרק הרזיה תפתור את השומן שהוא בתוך הבטן, לשומן שנמצא בשכבה התת-עורית. המכשיר הוא טוב רק לשכבה התת-עורית. זה טוב לבטן, למותניים, לירכיים. רגע, יש לי שאלה. בעצם כל בן אדם שמרגיש שיש לו פה מין כזאת רצועה יכול לבוא ולעשות את זה וזה לא מסוכן? צריכים כמובן לבדוק אותו, וצריכים גם להבחין במצבים שונים. לדוגמה, בבטן הרבה פעמים המצב הוא של עודף אור. המכשיר לא מטפל בעודף אור, אבל מי שיש לה שומן, כמו הדוגמנית שראיתם, עם שתי אצבעות אפשר לתפוס... לא, אין לה עודף. אין לה עודף. עובי של מעל 3-4 סנטימטר. אוקיי. אז אפשר לשפר את האזור עם טיפול ממוקד. כמה זה עולה, הדבר הזה? מדובר, בניגוד לטיפולים שהיו בעבר, מדובר בטיפול חד פעמי לאזור.
סדרי הגודל הם בערך כ-4,500 שקל טיפול. כשאנחנו משווים את זה לשאיבת שומן בעצם, שזה הדבר שהוא פחות או יותר דומה, אז כמובן שזה הרבה יותר זול. זה כואב? ולא צריך חדר ניתוח. זה נשמע כואב, אתה מקפיא חלקים בגוף, זה לא כואב מאוד? בהחלט זה לא תהליך נעים באותו רגע, למרות שזה מאוד משתנה. יש כאלה שמחברים אותם למכונה והם ממש בסדר עם זה. לפעמים זה יכול לכאוב, ולפעמים זה גם יכול לכאוב קצת אחרי הניתוח. אבל בגדול עוברים את זה בצורה קלה יותר, בלי תהליך של הרדמה. ואפשר גם לחזור באזורים נוספים. בדקו כבר שאין איזה תופעות לוואי? כן, בדקו את זה באלפי מטופלים. התהליך הוא מאוד בטוח, עם יחסית מעט תופעות לוואי ושיעורי הצלחה מאוד מאוד גבוהים. אני רואה את הפרצוף שלך, זה פחות מתחברת לזה? תראי, לא, כל פתרון, אם הוא לא מזיק, אני תומכת. אבל השומן הטטורי זה השומן שלא מזיק. הוא לא הדלקתי. השומן המזיק הוא השומן התוך בטני, כך שזה באמת פתרון אסתטי, אבל לא בריאותי. נכון. יש אפשרות לטפל בשומן התת הפנימי יותר, הוויסרלי? וזה על ידי תזונה. זאת אומרת, אין דרך קסם. מה עם שאיבת שומן נגיד, שזה היה פופולרי עד לפני... בשאיבת שומן עדיף לא להגיע לשומן הבטני העמוק. זה לא עובד גם שם. לא, לא, לא. זה גם כמובן רק לשכבה, ודאי. זה מאוד מסוכן. אי אפשר לשאוב. אפשר לשאוב רק את השומן הזה. אם לא, אתה יכול לשאוב את הכבד, או את הלבלב, או דברים כאלה שפחות כדאי לשאוב אותם. אז בעצם, הפתרון היחיד, כמו שאת אומרת, הוא תזונה וספורט. באמת, כדי לפתור את הבעיה. הפתרון הבריאותי הוא תזונה וספורט. ואם נדבר רגע אחד על תזונה, אז יש כמה מיתוסים שאולי כדאי לנפץ בתחום הזה. קודם כל, אנשים חושבים שלפעמים יש אנשים שמאמינים שכדי להוריד את רמות השומן, הם צריכים להפסיק לאכול שומן. שזה אמונה קצת לא מדויקת, נכון. בגלל שהרוב השומן שאנחנו אוגרים נובע מאכילה עודפת של סוכרים ופחממות, נכון? נכון, בדיוק. אז יש כמה מזונות שבמחקרים נבדקו והוכיחו שהם אפילו יכולים לסייע בהורדת רמות השומן. הבטני. הבטני, נכון, כן. מאוד. בואי, נכון. בורי, את תתחיל. התזונה היא ממש... תראי, אם תגיע מטופלת שיש לה אגן ירחיים רחב, ישבן גדול, אין תזונה מסוימת שתוריד את השומן באזור הזה, אלא התזונה היא שונה. זה מאוד חשוב להגיד, כי היום בפייסבוק או באינטרנט, כל יום עולה כזה פרסומת, כך תורידי את השומן בכפות הידיים, כך תורידי את השומן באוזניים. אין כזה דבר, אין תזונה להוריד שומנים חוץ מאשר בבטן. במקומות ספציפיים הגוף, מלבד השומן הבטני כשומן מסוג אחר. זה עשו הרבה מחקרים. ומה צריך לאכול? אחד המחקרים זה אנחנו עושים באיכילוב, בנושא של שומן בטני, אנחנו כבר כמה שנים במחקר הזה, ובמחקר את רואה שככל שכמות החלבון היא גבוהה יותר בתפריט, את צורפת יותר שומן בטני. ואם תקחי שתי דיאטות ותשווי ביניהן, האחת היא דלת פחממות והשנייה היא דלת שומן, אז תראי שהתוצאות מראות שיש ירידה גבוהה יותר של שומן בטני כאשר דיאטה היא דלת פחממות. אוקיי, דלת פחממות, אבל לא נטולת פחממות כמובן. לא, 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 לא נטולה. תראי, יש טרנד כזה לא לאכול פחממות, וזה טרנד שאנחנו לא בעד. לגבי חלבון, גם חלבון מן הצומח הוא עובד? כן. ככל, תראי, זה עניין של כמה חלבון יש לך בתפריט. עכשיו, מה שמומלט כדי בצורה אפקטיבית, הרצוי הוא, זה 1.5 גרם חלבון לקילוגרם. את יכולה לעשות חישוב של מזונות... נכון. זה הרבה, אבל זה מאוד... זה לא מעמיס על הכבד והכליות? לא, לא. טוב, אז מכיוון שאי אפשר לאכול כל כך הרבה חלבונים, אז צריך גם לשרוף את השומן הזה בדרך אחרת, ובצד השני... רק אם נסתכל את העניין התזונתי, יותר חלבון, פחות פחממות. אם אוכלים פחממות, שזה יהיה פחממות מורכבות, שהן עשירות בסיבים, כי גם הסיבים עוזרים להורדת שומן בטני, ומזונות חריפים, אם אתם לא רגישים אליהם... חריף? מעלה את היכולת התרמוגנית של הגוף לשרוף שומנים. יפה מאוד. צ'ילי, ואנחנו נכין עוד מעט ממרח עם צ'ילי, במיוחד בשביל זה. יפה, אז אנחנו נגיע עוד מעט לאוכל. בינתיים ספורט זה כנראה הפתרון היחיד שבאמת עובד.